אז אנחנו עושים, כמו כל ערב במשך שנה שלמה, מה-7 לאוקטובר, אנחנו עושים בשביל כל השבויים וכל החטופים. אבל הערב הזה אנחנו עושים בשביל הבן שלך, מלאך, שנמצא שם, ואוהב כל כך, והקדוש ברוך הוא שומר עליו בשמיים. ואנחנו התפללנו לבורא עולם שייתן לך כוח, אמא, ענת. כי כשאת חזקה, את שולחת למתן כוח. כשאנחנו נשברים, הם נשברים. וכשאנחנו חזקים, הם חזקים. ימים ולילות שהם נמצאים שם, בשבי. ואנחנו מאמינים בניסים. אנחנו מאמינים שכמו שבורא עולם עושה איתנו ניסים, עם כל הטילים ועם כל מה שקורה, כבר במשך שנה שלמה, בקרוב ממש, בעזרת השם אנחנו נזכה לחבוק את מתן, ובעזרת השם נזכה לעשות סעודת הודיה לבורא עולם על כל הניסים כולם, יחד עם כל 101 השבויים שלנו. בעזרת השם שכל אמא תזכה לחבוק את הבן שלה, ושכל אמא בעזרת השם תזכה לחבק את הבן שלה, ולהסתכל לו בעיניים ולהגיד לו, מתן שלנו היקר, כמה זיקית אנשים, כמה אנשים ברכו בשביל הזכות שלך שתצא מאפלה לאורה, ושבעזרת השם רוצה להוריד לראות אותו, נשמה טהורה מזכה כל כך הרבה אנשים. הגיע עכשיו ממש לנתיק את מה זה של החטופים, נכון? שהתפללתם. אני אומרת, שנה שלמה שאנחנו מתפללים בשבילם, איזה נשמה גבוהה צריך להיות. אני אפילו לא יכולה לתאר את הקדושה שיש להם. זה נשמות ענקיות כמו של תנאים קדושים וטהורים. אבל עוד יותר אני נותנת כוחות להורים. לשרוד את כל התופת הזאת מה-7 לאוקטובר. לילה, שהכרית מלאה דמעות. לילה, שהתפילות לא מפסיקות, צעקות, בחיות. ולילה של תחנונים לפני בורא עולם. ואני מאמינה, בורא עולם הוא ענק והוא גדול, והוא בשנייה אחת יכול לעשות נס, ומתן שלנו חוזר הביתה עוד היום, יחד עם כל 100 בעזרת השם. אני רוצה אותו ביום הכיפורים, מה בסוכות, בעזרת השם שיזכה לבוא לכאן איתנו, ושהקדוש ברוך הוא, אני רוצה לברך אותך אמא יקרה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח, שתהיי איתנה וחזקה, ובעזרת השם תזכרי שהכוח שלך והתפילה שלך היא הכי חזקה בשמיים, הכי חזקה. כל השערים ננעלו, אבל שערי דמעה לא ננעלו, ותפילה של אמא זה הדבר הכי חזק בעולם. אז אני רוצה לברך אותו, ואתם תהיו חזק, אמן, תצדיקי אמא. מי שברך לאבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, זכות אבותינו הקדושים, בזכות כל התנאים הקדושים והטהורים, זכות רבי שמעון בר יוחאי, זכות רבי מאיר בעל, זכות רבי יעקב אבוחצירא, זכות בבא סאלי, זכות אור החיים הקדוש, זכות הבעל שם טוב, זכות הרש"ש הקדוש, זכות אליהו הנביא זכור לטוב, זכות החגים הקדושים הטהורים, זכות יום הכיפורים, זכות הפרשת חלה, זכות הברכות, זכות יולדת המנים, בזכות הספרי תורה שנמצאים כאן, שהיינו עכשיו פתחנו את ההיכל בשבילו. יהי רצון אבא שבשמיים שיחזיר הביתה את כל החטופים, את כל השבויים, ובכללם למתן בן ענת, שבעזרת השם יחזור הביתה בריא ושלם, מתן שחר בן ענת, שיחזור הביתה בריא ושלם, שבעזרת השם אמא שלו תזכה לחבוק אותו, לעשות תודת הודיה למלך מלכי המלכים, ולהגיד מזמור לתודה לבורא עולם על כל הניסים כולם, שבעזרת השם יזכה לחתם יחד עם כל המשפחה לחיים טובים, ושבעזרת השם יקדם לספר החיים. ואמא יקרה, אני מברכת אותך, שתהי חזקה. זה לא קל, זה לא קל בכלל. את אמא לביאה, את אמא ענקית, אני אפילו כזאת קטנה לידך, אין לי אפילו מילים להגיד לך שהכוח שלך והעוצמה שלך והתפילות שלך הם יכולים לשדד את כל מערכות הטבע, והתפילה שלך היא חזקה בשמיים. את תהיי שליחה בשביל כל עם ישראל, בשביל כל החטופים, ובעזרת השם אנחנו נזכה לראות את מתן יחד עם כל החטופים שלנו. מתן שחר חוזר הביתה בריא ושלם, אמן. תנו לה מחיאות כפיים.